אנה זק יוצאת משליטה, עדן ועדן הם המושפזים הכי מושלמים, והאורח המפחיד של נועה קירל. אספנו את הסטוריז המיוחדים של הסלבס מהשנה האחרונה, לספיישל חגיגי של סוכות. The story, התחלנו. החלום הכי גדול שלנו זה שתהיה לנו סוכה מוזיקלית במיוחד, ובה כל היום רק ישירו שירים. אז את מי היינו רוצים לארח שם? אספנו כמה רעיונות בסטורי. היינו שמחים לראות בסוכה את עדן בן זקן ועדן חסון, רק בלי הקטע של שבירת הצלחות, כן? דואט משפחתי בין אחים לגמרי יכול לשדרג את הסוכה שלנו, כמו למשל דואט של שירה לוי ואחי הקטן. ושוב אותו חיוך מוכר, אני יודע, הכל יהיה בסדר, תגידי מה איתך. זה בגללי שסתם את מחייכת. אולי הם לא בדיוק זמרים, אבל רק בשביל האווירה המוסיקלית שטסה אחרי הסטורי הזה, היינו שמחים לארח גם את קווין ודניאלה. זה מתחיל להיות כמו נתן גושן. ומה אם נתנשק? ואין סוכה בלי שיר של נועה קירל, שהיא בעצם ריף נאמן בכלל מסתבר. כשיש לא מעט ארוחות בחגים, סביר להניח שמתישהו הארוחה שלנו תצא משליטה, בדיוק כמו הסטוריז האוכל הבאים של הסלבס. אמנואל לוי מתווכחת עם גל זהבי איך לאכול את הארטיק, לי זה לא משנה כל עוד זה יגיע לבטן. אתם אנשים ששותים את הארטיק עד שלא נשאר בו כלום. ישראל מתייבשת, אמנואל. זה מה שאת עושה לארטיק שלך? תביישי לך, את קמצנית מלידה. שירלי מפתיעה את נבו עם תפריט שלם במהירות. מקווים שתסבעי לכל החיים. לחם קל, 60 קלוריות, ביצה קשה וקוטג'. זה מה שהחליטה לעשות ליאל אלי עם השתייה שלה, תכלס, אין על קצפת. יאל, זה קפה לא מרק, את יודעת. אבל חיים שלי, הקצפת... בחיים לא שתיתי את הקצפת, בחיים לא אכלתי אותה ככה. והנזק הייתה כל כך רעבה שהיא לא שמה לב למה שקרה לאבטיח. אופס. אחד הדברים הכי מזוהים עם חג הסוכות זה לארח, אז קבלו כמה כוכבים שאירחו כוכבים אחרים בסטורי שלהם. ליאון שנדרובסקי אירח כמעט כל כוכב רשת אפשרי בסטורי אחד. אני לא הספקתי לספור את כולם. יאללה, יוטיוברים, כוכבי אינסטגרם, קדימה! אבל תעשי שירלי לוי עירכה את לי בירן ופשוט מחליטה לגנוב אותו מאליאנה. אליאנה לקחתי. ביי, מאמי. יו, שירלי, זה החלום שלי. נכון, יום שלי. ביי, אליאנה. ביי, אליאנה. ביי, שלום. ביי. לילי ריינהרט עירכה את בן הזוג המפורסם. ונועה קירל עירכה בבית של האורח לא צפוי, והאמת שדי מפחיד. בואו נגיד שאחרי הסטורי הזה הוא כנראה כבר לא יחזור לשם. בואי על האוכל, אילנה מנה. אימא, תראו פה את האחרס. אימא, איפה נופל? אימא, אני לא רוצה לראות. הגיע הזמן לפינה הכי מוארת וירוקה, אתגר 24 בום. והשבוע בן זיני היה צריך לקרוא לטיילור שלומית ולגרום לה לענות לו בשם הזה. האם הוא הצליח? טוב, אז שלומית פה לידי עם הטלפון, היא לא עונה לי, אני לא מבין למה. שלומית? שלומית? מה יש לך? שלומית? מנה סוכה? לא, שלומית, את שלומית. שלומית טיילור. זיני עמד במשימה, הוא וגדול. איזה כוכב הייתם רוצים שנאתגר בפעם הבאה? תכתבו לנו בסטורי של פרוגי. אז אלו הסטוריז הכי מוש של השבוע שהיו שווים קצת יותר מ-24 שעות. נתראה בפעם הבאה עם סיפורים חדשים באתר ובאפליקציית פרוגי וגם בערוץ זום. ביי וחג שמח!